אומר לאופק קטן, יש לו קמח מים. כל היום הוא לש ולש, תבצק בידיים. הוא אופה עוגות חלות, ואפילו לחם. וכשהוא שם הכל בתנור, הכל נפח לפחם. אוי, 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 הכל נפח לפחם. אומר לאופק קטן, יש לו קמח מים. כל היום הוא לש בצק. לא, עוד פעם. למה? זה טוב. תעשי עוד פעם.